שמות חג הפסח, כתבה ריקי זקן. את חג הפסח חוגגים בעונת האביב, נקרא לפסח גם חג האביב. בחג הפסח את הלחם המצות מחליפות, נקרא לפסח גם חג המצות. חג הפסח כי פסחה מעל בתי עם ישראל האחרונה במכות, מכת בכורות. והם יצאו ממצרים, מעבדות, על כן נקרא לפסח גם חג החירות. חג אביב זורח, חג פסח, כשר ושמח.